אהלן חברים, כאן אופק מהסקול, והיום אני רוצה להראות לכם פתרון ייחודי של חברת אודסי מארצות הברית. זה בעצם קייס שמיועד לפיקוד תאורה, כל פיקוד תאורה בפורמט ברוחב 19 אינץ', בעצם אפשר לשים אותו בתוך הקייס הזה. מבחוץ אפשר לראות שזה קייס שמיוצר מעץ עם פרופיל אלומיניום מאוד מאוד חזק, כל הפרופילים, כל הפרזול, גם כן של חברת אודסי. בואו ניתן איזה מבט פנימה, כמובן שיש לנו פה ידית נסיעה כדי לשאת את הקייס. נפתח פה את השתי פרפרים בצדדים. אפשר לראות, נסובב את זה אליכם. יש לנו פה בעצם את הרקים האלה שבעצם אפשר לשים פה את הפיקוד. הם כמובן מספקים לנו סט ברגים כדי בעצם לחבר אותו. וזה הכל היום חברים. יש לכם כמובן לינק בתיאור של הסרטון, זה נמצא אצלנו באתר, ונתראה בסרטון הבא.